אהלן, ברוכים הבאים לסיכום השבועי השני של הפרויקט טוויקוויק. בסרטון הזה נדגים לכם בקצרה את התוספים ששוחררו השבוע, למשל התוסף קולור שוט. לאחר שנתקין אותו, כל פעם שנבצע צילום מסך תהיה לנו הערה בצבע שונה. הנה ירוק, סגול, כחול. התוסף השני נקרא Swish Unlock. מה שהתוסף הזה עושה, הוא בעצם מוסיף לנו את הצורך בהחלקה נוספת של האצבע חזרה מימין לשמאל בפעולת ה-Slide to Unlock. התוסף הבא נקרא Spot URL. לאחר שנתקין אותו נוכל לגשת אל הספוטלייט, לכתוב כתובת של אתר אליו נרצה לגשת, ולאחר מכן לחיצה על Search תפתח לנו אוטומטי את הספארי עם אותו אתר שאנחנו רוצים להיכנס אליו. התוסף הבא נקרא TIFF Alarm. מה שהתוסף הזה בעצם עושה, זה ברגע שננתק את הטלפון מהטעינה, הוא ישמיע אזעקה. איך אנחנו מגדירים את התוסף? ניכנס להגדרות, נלך לאקטיבייטור, נבחר Anywhere, ונגיד לצורך העניין Up and Down. בואו נבחר את התוסף. הנה התוסף, לחיצה עליו, אפשר לחזור, אפשר לצאת לגמרי. אם נחבר את הטלפון לטעינה וננתק אותו, לא יקרה כלום. כדי להשתמש בתוסף נצטרך לדרוך את האזעקה. לחיצה על הווליום למעלה, אחר כך לחיצה על הווליום למטה. ברגע שננתק אותו תשמע האזעקה והיא תמשיך לצפצף עד שלא נחזיר אותו חזרה לטעינה. התוסף הבא נקרא Vertical App to App. מה שהתוסף הזה עושה, זה כשנרצה לעבור מאפליקציה פתוחה לאפליקציה אחרת, בעזרת המולטיטאסקינג, במקום שהאנימציה תראה לנו שהעמודים מתחלפים ביניהם לצד, העמודים מתחלפו למעלה למטה, כמו שאתם רואים בסרטון. התוסף הבא נקרא Low Power Square. מה שהתוסף הזה עושה, הוא כאשר הסוללה תגיע למצב של 20% ומטה, הוא יוסיף לנו ריבוע כתום ליד הסמל של ה-3G, כדי להזכיר לנו שהגיע הזמן להטעין את המכשיר. התוסף השביעי נקרא Private SMS. נפתח הודעה, למשל הנה הודעה קיימת, ילחץ על העריכה, יופיע לנו כפתור Lock. לחיצה עליו תסתיר את כל ההודעות. אתם האפליקציה נחזור אליה, עדיין לא מופיע כלום. לחיצה נוספת על העריכה, Unlock, והנה ההודעה שלנו חזרה. עד כאן לשבוע הזה. מידע נוסף תוכלו למצוא באתר הבית שלנו, cydia.co.il. יאללה ביי.